שלום לכולם, שמי ידי דהן, אני מנהל מוצר מחברת שניידר אלקטריק ואחראי על מוצרים ופתרונות למתח נמוך, בין היתר עבור סדרת ה-NSX מיני, אותה השקנו לאחרונה. בין יתרונות ה-NSX מיני, בנוסף לקומפקטיות שלו, ניתן למצוא פטנט ייחודי שנקרא Everlink. חיבורים מהירים המאפשרים עמידות ויציבות לאורך זמן וללא שום תחזוקה נוספת. עוד יתרון של מפסק ה-NSX מיני, הינו מגעי עזר כמו סליל חוסר מתח וסליל הפסקה שנראים כלפי חוץ. בכך אנו יכולים להבין אילו מגעי עזר מותקנים במפסק, ללא צורך בפתיחה של הגוף המפסק עצמו. יתרון נוסף של ה-NSX מיני הינו התקנה מהירה בקליק אחד על גבי פס דין או על גבי פלטה. כל אלו מאפשרים קלות וחיסכון זמן התקנה של עד 40%. זהו השינוי הטכנולוגי שלי. מה שלכם?